כשצעדתי במצעד הגאווה בניו יורק. זה הרגיש כמו קריאת ים סוף. זה דימוי מוזר. אבל זו הייתה התחושה. אמנם לא היה שם ים, אבל כן צעדנו בתוך ההדסון ביבשה. ובמקום גלים היו שם נחילים של אנשים, 60 ריבו בכל הצבעים והמלבושים, ומאחוריי נסע מגן דוד ענק על מסעית. זה לא היה להם ביציאת מצרים. אבל בטוח שאם הייתה להם האופציה, גם הם היו רוצים להיות מכוסים ונצנצים, לא להצטרך להיות אמיצים, פשוט כי אין סיבה להיות מפוחדים, גם הם היו בוחרים להיות צועדים בין אוהדים, מכריזים, אנחנו גאים להיות יהודים, גאים ואלוהים. כמו אז לפני 3,000 שנה, היה בכל פינה, כמו מאשר זו הכוונה. לזה התכוון המשורר כשאמר נברא אדם בצלם. משפט אחד יהיה לכולם, לבחור בעצמם לעצמם את התלם. להיות שולטים יחידים בגורלם, ביד חזקה ובזרוע נטויה. אז גם אם היום בניו יורק את צועדת חופשייה, לשנה הבאה בירושלים הבנויה. את הדם ברחובות ירושלים שלי ראיתי 3 שבועות אחר כך במסכים. מהצד שלנו של האוקיינוס הצטופפנו סביב פלאפונים פתוחים, מפענחים, נבוכים, כותרות אדומות מאירות עיניים בוויינט. ובעיניים אדומות הבטנו זה בזו, לא בטוחים. מה לומר? לא ממש קולטים. איך זה יכול להיות ששם אנחנו יכולים לחיות אוהבים ופשוטים, וכאן רק בגלל שאוהבים מתים? זה לא הוגן. מי מגן על ירושלים שלי? איפה על חומותייך עמדתי שומרים? מי עומד לשלום בנייך? כולנו רק עומדים על דם, עוברים עלייך, רואים אותך מתבוססת בדמייך, שירתך משוסעת לגזרים, אמר אויב ארדוף אשיג אריק חרבי. ואני שומעת את העיר אומרת, מי יבאר את הרע הזה מקרבי? למה כפיתם בליבי חומה? אני חופש. אני חירות ודרור. למה ניו יורק וברלין האיומה ישיבוני אחור? למה יאמרו איה אלוהיהם? למה יאמרו הזאת עיר ואם? בואו נוסיף לה, נחליף לה שם על אחד מ70 שמותיה. עיר אוכלת בניה ובנותיה, עוללי טיפוחיה. עיר סוגרתם בארונות, אם לא ארונות להסתתר בהם בחיים, אז ארונות להיות בהם מתים באדמה. ירושלים שלי. עוד לא הסתיימה בך המלחמה. אבל אני בחיים לא אפסיק להיות לך קול ברמה. להזכיר שאת לא רק אדומה, את כל הצבעים בדגל. בחיים אני לא אפסיק לצעוד בך, לעלות אלייך לרגל, לעלות בחומה. אהיה לך ראשונה, נביאת זעם ונחמה, לומר חייבים לעשות משהו. ואין לי מושג מה. אני רק יודעת שכאן לא תהיה קריאת ים סוף. בירושלים לא רק שאין ים, גם אין ניסים גלויים משמיים. כאן אלוהים הוא לא הפשוט והשטחי והוודאי, הוא אולי בטוח בערך. ואם אנחנו רוצים לבצוע את הדרך, אז אנחנו המים. אין לי מושג אם זה אפשרי, אבל אני מתחננת, מבקשת. בואו, נהיה מבול. אולי תגיע קשת.